שלום, היום אנחנו נלמד גיאומטריה, וזה, אתם יודעים מה זה? זה קו גמיש. היום אנחנו נשאל אתכם שאלות, ויהיה ממש כיף. אני המורה. והמורה, למה אתה לא מזיז את הפה? כי אני למדתי על זה, וזה ממש עניין אותי. אז החלטתי להישאר ככה. מה? ילדה, איזה קו זה? זה קו גמיש. יפה מאוד. איך את לומדת מהר? את ממש תלמידה חרוצה. בסוף היום את תקבלי מדבקה. ובפרק הבא של החנון נלמד חשבון. איזה כיף.